טוב, אז ערב טוב לכולם, משפחות שוקולות, הפעילים של העמותה. בכל פעם שאני עומד על הבמה הזאת של אם תרצו, אני מתרגש מחדש. הקול שלנו כבני מעוטים הוא לא נשמע, כי כולם חושבים שאנחנו לא חלק מהארץ הזו. אבל אני, כמכין בני נוער, בדואים, לשילוב משמעותי בצה"ל ובחברה הישראלית, חשוב לי מאוד להשמיע את הקול שלי דווקא במאבק הזה. כי המאבק הזה לא מאבק לא של ימין ולא של שמאל. זה מאבק של כל העם שנהנה מהביטחון שמספק להם אותם חיילים שאנחנו שולחים אותם לכל הגזרות, בכל תנאי מזג אוויר, בחום, בקור. אז זה מאבק של כל העם, ואיך שהצה"ל זה צבא העם. הכנתי נאום, אני מוותר עליו, בכנסים כאלה אני אוהב לדבר מהלב, כי זה הכי נוגע ללב. אני שירתי בטייסת 118 בחיל האוויר. הטייסת שלי עסקה בחילוץ והצלה. כשהיינו מקבלים זנק, כולם היינו רצים למסוק ומוציאים מסוק לאוויר תוך 15 דקות, בלי לדעת לאן הוא טס, לאן היעד שלו. והרבה פעמים היעד שלו זה היה לתוך השטחים הפלסטינאים, להציל ילד או ילדה או איש או אישה פלסטינאית שנקלעו למצוקה, וחייבים לעזור להם. אנחנו היינו, הטייסים היו יודעים את זה רק כשהיו מגיעים לשטח. הם היו חוזרים? לא. היו מצילים אותו, שולחים אותו לבית חולים, ומטפלים בו הכי טוב שאפשר. אז קשה לי לבוא ולשמוע אותם ארגונים, כמו שוברים שתיקה, כמו בצלם, וכל הארגונים האלה שמדברים על זכויות אדם. הם כל כך חשוב להם זכויות אדם. למה לא מגינים על זכויות אדם של אותם אנשים שהחמאס משתמש בהם כמגן אנושי? הרי בצלם בא להגן על זכויות אדם בשטחים. אותם אנשים, אותו שימוש באנשים האלה, זה בשטחים. או שבמקרים האלה הם לא מקבלים כסף, וזה לא מעניין אף אחד, ואין מימון זר, אז זה לא מעניין אותם. אין בזה כאילו משהו מתוק. עכשיו, המנכ"לית של שוברים שתיקה, אתמול אני שומע אותה בפאנל שהיה בערוץ 2, היא אומרת, אנחנו מקבלים מימון ממדינות ידידותיות למדינת ישראל. אז גברתי, לא, אותה מדינה מפסיקה להיות ידידותית ברגע שהיא משלמת דולר אחד נגד חיילי צה"ל. הם לא ידידים. אז הם לא ידידותיים, וצריך להפסיק כל שיתוף פעולה איתם. אחרי זה המנכ"ל התנועה החדשה, הקרן החדשה, אומר, נראה לי שאנחנו כבר עובדים עשרות שנים על להשיג שלום בין הפלסטינים למדינת ישראל. במיליונים האלו יכולתם לעשות נפלאות, אבל אתם לא מעניינים בשלום, כי שלום זה לא טוב לכם. המצב הזה זה מה שמביא להם את כל התרומות. אז הם לא יבואו ויסבנו אותנו. הם לא רוצים שלום, הם רוצים את המצב הזה, הם רוצים את כל הסבל הזה, כי אנחנו נסבול וכולם סובלים והם רק נהנים מזה. עכשיו אני, כשאני מכין את הבני נוער שלי ומכין אותם לשירות משמעותי בצה"ל, אנחנו לא חלה עלינו חובת גיוס. אני מספר להם כמה זה טוב לתרום למדינה שאנחנו חיים בה, שאנחנו חלק, רצינו והם לא, אנחנו חלק ממדינת ישראל וחייבים לשמור עליה כי היא שומרת עלינו. וכבני נוער בדואי אנחנו נתקלים בהמון בעיות, היום בעיות מהאוכלוסייה הערבית העיונית שלא רוצה שנתגייס, מהחברה הישראלית שאיפשהו גם מופסת אותנו, לא כולם מחבקים אותנו, הייתי גם מצפה מאותם ארגונים שיבואו ויחבקו את הבני נוער האלה שרוצים גם להגן עליהם. חברי הכנסת שלנו. גם חברי הכנסת שלנו, אתה צודק, אני לא סותר את זה. אתה צודק לגמרי, גם חברי הכנסת שלנו וכל מיני תנועות. אבל מה שכואב, שאותו חניך בא אליי בשאלה כזאת, אתה שולח אותי לצבא, אתה רוצה שיעצרו אותי כמו הקצין הזה בבריטניה? אחרי שאני תורם, אחרי שאני מתנדב 3 שנים? אותו ילד, אני רוצה להסביר לו שלא בשביל זה אנחנו מתגייסים, אנחנו מתגייסים מתוך באמת רצון לתרום למדינה שלנו. אבל זה ילד, לא מבין. הוא יודע שאחרי 3 שנים יש מצב שיעצר בבריטניה, רק בגלל ששוברים שתיקה רוצים לסדר לו עוד
עוד טיפ טיפ ותרומה על התרומה שלו. עכשיו, זה לא רק זה, אנחנו במדינת ישראל יש לנו אחוזי גיוס ברצפה. אנחנו באמת, זה לא, אנחנו כל הזמן מדברים על אחוזי גיוס יורדים במגזר הבדואי, אבל זה לא רק במגזר הבדואי, גם במגזר היהודי, אחוזי גיוס ברצפה. אותם אנשים, במקום שיבואו ו... דרך אגב, הסרטונים שהם מפיצים וכל השקרים שהם מפיצים זה משמש קמפיינים שלימים של מפלגות ערביות, של כל מיני ארגונים אנטי גיוס בני מותים לצה"ל. הם משמשים אותם כתעמולה נגד הגיוס, והם עושים לנו רק רע. ובמקום שאני באמת אני רוצה לשאול אותם, במקום שתיקחו את הכסף הזה ושזה ישומש לתעמולה כזאת, למה אתם לא באים ומשתמשים בו להרים את רף הגיוס? כאילו, למה שלא תעזור לפריפריה? מי יגן עלינו? מי יגן עלינו? אם אני לא יוצא עכשיו להגן עליי, עליכם, על כל... אני חלק, כולנו חלק. אז מי יגן עלינו? אותו פלסטיני שאנחנו כאילו דואגים לו, או שהם דואגים לו, יבוא ויגן עלינו? אותן ממשלות אירופאיות שמשלמים לכם ומאמנים לכם, מאמנים אתכם, יבוא ויגנו עליכם? ממש לא. אז זהו, תודה רבה.